פורים שמח, אני בן זיני. איך התחפושת שלי? יפה? מושקעת? התחפשתי לאבא קריר. לדעתי התחפושת שלי כל כך טובה שאתם אפילו חושבים שזה אבא קריר מצלם את הסרטון הזה. אבל לא, זה אני, בן זיני. השקעתי השנה, אני ממש נראה כמו אבא קריר. אני מדבר כמו אבא קריר. עשיתי את החדר כמו החדר של אבא קריר. השנה השקעתי לפורים, איזה תחפושת מושקעת. תביאו לייק על התחפושת המושקעת הזאת. להתראות, אני בן זימי.